מה בוער? שעתיים של אקטואליה עם רזי ברקאי. עורכת ראשית, נורית קנטי. נושא רגיש שלא עוזב אותנו כבר המון המון שנים, מגיע סוף סוף לדיון בוועדת שרים לחקיקה, מתווה בני בגין להסדרת מעמדם של הבדואים בנגב, טלי חזקאלי, כתבתנו עניין משפט, שלום טל. שלום רזי, בוקר טוב, ובאמת היום בעוד שעה וחצי תובא לאישור ועדת השרים לענייני חקיקה תוכנית בגין פראבר להתיישבות הבדואים בנגב, לאחר שאושרה בסוף ינואר בממשלת המעבר. התוכנית החלה מדוח של השופט בדימוס אליעזר גולדברג, הפכה למתווה בידיו של אהוד פראבר, ונערכו בתיקונים אחרונים על ידי השר לשעבר בני בגין. התוכנית הנוכחית אמורה להסדיר את 12,000 תביעות הבעלות של הבדואים על כ-600,000 דונמים ברחבי הנגב. מלבד תביעות הבעלות על הקרקעות, המתווה יוביל להכרה בכמה מהכפרים הבלתי מוכרים בנגב, ויחד עם זאת לפינוים של בין 30 ל-40 אלף בדואים ממקום מגוריהם. אותם בדואים יעברו ליישובים הבדואים הקיימים. גם עכשיו כשאנחנו מדברים שעה וחצי לפני שהמתווה יעלה לדיון בוועדת השרים, אנשי הבית היהודי מוועדת השרים לחקיקה עדיין דנים יחד עם אנשי משרד ראש הממשלה במספר תיקונים שהם רוצים לעשות במתווה. בין היתר הם דורשים לצרף אליו מפה מחייבת שתגדיר אילו יישובים יוקרו היכן. הם דורשים לקצר את זמן יישום התוכנית לשלוש שנים, וגם שוועדת שרים תהיה אחראית על יישום התוכנית. עדיין לא הושגה הסכמה מלאה בנושאים הללו. פנינו כמובן לבני בגין, שיבוא ויסביר את עיקרי התוכנית שלו, אבל בני בגין, כמו בני בגין, אמר, די, די לי עם פוליטיקה, אני עכשיו אדם פרטי לגמרי. שניים איתנו, עורך דין בצלאל סמוטריץ', שלום בצלאל. שלום וברכה. איש תנועת רגבים, ועתיה אל אסם, עתיה יושב ראש המועצה האזורית של הכפרים הבלתי מוכרים בנגב. עתיה, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב לך. בצלאל, איפה אתם עומדים בקטע הזה של הסדר מעמדם של הבדואים בנגב, וכמובן תוכנית בני בגין? תראה, אנחנו מוטרדים מאוד, קודם כל, ממה שאנחנו שומעים, קוראים ומקשיבים קשב רב, ממה שיוצא מהצד הבדואי, דווקא ביחד את התנועות. ומההתנגדות העיקשת שהם מראים, אנחנו מוטרדים בעיקר כי ההיסטוריה מראה שכשהם מתנגדים אז הם עומדים בהתנגדות הזאת גם אחר כך באופן מעשי ונמנעים לשתף פעולה עם התוכנית, ומוטרדים בעיקר כי ההיסטוריה מראה שכל פעם כשזה קורה אז מדינת ישראל מתקפלת עוד קצת ונכנעת עוד קצת והעמדות נשחקות עוד קצת. ומה הדרישה העיקרית שלכם? הדרישה העיקרית היא קודם כל באמת כפי שאמרה טל קודם, שתהיה מפה ברורה, מחייבת, שהיא חלק מהחוק, לא איזה משהו שמראים אותו בחדרי חדרים ומפחדים לעמוד מאחוריו, כדי לוודא שלא תהיה שחיקה. אנחנו רוצים לראות איך הנגב נראה ביום שאחרי התוכנית, איפה מוקמים יישובים בדואים, איפה יש מקום להתפתחות עתידית של הנגב, גם הנגב הבדואי, גם הנגב היהודי, איפה ניתנות תמורות, איפה נשמרים האינטרסים הנוספים של מדינת ישראל בנגב, ושוב, בעיקר שהמפה הזאת תהיה חלק מהחוק, תהיה מעוגנת בחוק, ותמנע אחר כך שחיקה עתידית כתוצאה מההתבצרות של הבדואים והעמדות שלהם, ושוב, ההיסטוריה מראה שמשך הרבה מאוד שנים הם לא זזים מילימטר, לא מוכנים לשום דבר שהוא כולל פחות מ-100% מהתביעות שלהם, ואנחנו רק הולכים, אנחנו, המדינה הולכת, אוקיי, תישאר איתי לקו. שוחקת את העמדות שלה. עתיה, למה אתם מתנגדים לתוכניתו של בני בגין? קודם כל, אנחנו מתנגדים לתוכנית הזאת, כי התוכנית העיקרה היא עקירת עשרות יישובים בדואים ממקומם. על זאת, יותר מ-45,000 אזרחים בדואים ממקום המגורים שלהם. הפקעת כמעט רוב או כל האדמות הבדואיות בנגב שטענו לבעלות בכל הזמן. אנחנו אומרים שהתוכנית הזאת באה לחסות על המחדלים של המדינה ועל ההזנחה של המדינה כלפי האזרחים הבדואים והכפרים הבדואים 65 שנה. אבל מקובל עליך, עתיה, שצריכה להיות הסדרה של ההתיישבות שלכם, כי כרגע העסק פרוץ לגמרי. אנחנו אמרנו וכל הזמן אמרנו שאנחנו מוכנים לשבת עם המדינה בלי תנאים שמכתיבים עלינו, מכתיבה המדינה וגופים אחרים שמכתיבים על התוכניות האלה. אנחנו מוכנים לשבת עם המדינה, לדבר איך לפתח את הכפרים האלה, איך ליישב את הכפרים האלה. והבעיה נבעה מאז שהמדינה סירבה אז לשים את הכפרים הלא מוכרים על המפה הרשמית של המדינה.
ולכן אנשים רואים את האזור הוא שומם, ריק, כשמסתכלים על המפה. אבל כשהולכים לשטח, הולכים למציאות, מוצאים עשרות אלפים אנשים שגרים מאז קום המדינה, והמדינה מזניחה אותם. מה יקרה? האנשים האלה בלשו. מה יקרה עם הממשלה? תקבל החלטה ברוח מתווה בני בגין, כולל מיפוי מסודר של כל היישובים שישארו על כנם ואלה שיועברו למקום אחר. מה אתם תעשו? אנחנו מקווים שהמדינה תעבוד עם השכל הישר, כי הם עושים חוק ללחוץ את האנשים, לאכפות על אנשים לגור בכפרים או במקומות, בריכוזים שהם לא רוצים, ריכוזי עוני כמו שיש לבדואים כמה יישובים כאלה, אז אנשים לא יסכימו לזה ותהיה בעיה לאנשים, ואנשים יסבלו יותר מדי. הם סובלים עכשיו כשהמדינה מונעת מהם כל שירות, אז גם אפילו אנחנו יש לנו ניסיון מהיישובים שהמדינה הכירה לפני 10 שנים ו-15 שנה. אוקיי. היום אתה לא יכול לבנות בית אחד בכפרים האלה שהמדינה הכירה בהם לפני 15 שנה. טוב, עתיה, שנייה אחת. בצלאל, משפט סיכום קצר שלך. אנחנו רוצים להסדיר את ההתיישבות הבדואית בנגב. אנחנו רוצים שהבדואים יזכו לכל אותם שירותים של חינוך, בריאות, תשתיות, כמו כל אזרחי המדינה. כדי שזה יקרה, הם חייבים להתגורר ביישובים מסודרים. אין מדינה בעולם שיודעת לתת תשתיות ושירות. אני מזמין אותך ואת כל מי שרוצה לטיסה בשמי הנגב, בפריסת התיישבות כל כך רחבה על כל הר ועל כל גבעה ובכל עמק, כפי שההתיישבות הבדואית פרוסה בה. אין מנוס מלהכניס את ההתיישבות הזאת לתוך יישובים מסודרים, בדיוק כדי שנוכל להוציא אותם ממעגל העוני, ולהכניס אותם להתיישבות מסודרת, שמדינה מתוקנת מערבית של המאה ה-21 תוכל לתת להם שירותים. עורך דין בצלאל סמוטריץ. לצערי, והם פוגעים בזה בעצמם, וזה חבל. מצינו. תגובה קצרה שלך, תהיה. אני באמת מתפלא על בצלאל. היו עובדים על היישובים הקיימים, העניים, לפתח אותם. למה אתה רוצה לרכז את האנשים האלה בחוץ? חוץ מזה, המדינה איך מספקת שירותים למאות חוות בודדים? היא מספקת להם שירות, אבל יש כפרים שיש להם אלפי תושבים שהמדינה מסרבת לתת להם לשתות. אוקיי. לא חשמל, לא כלום. אנחנו נסתפק בזה. עתיה אל-אסם ועורך דין בצלאל סמוטריץ, תודה רבה לשניכם. כאמור, בעוד שעה זה בוועדת שרים לחקיקה, ואת תמשיכי לעקוב אחרי זה. תהליך הסקלי, תודה רבה לך. תודה רזי.